יש לי פטיש על ההתחלה. שם הפטיש הרוב מרבית. נכנסתי למבוך. אוי. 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 משחק רובלוקס, יש לו פה, יש פארק מים שיש לי בו משהו שאני רוצה להראות לכם. אני לא יודע אם אתם... תחק בוגיוואד. אני לא יודע אם כבר עשיתם את פה, את הצ'יט הזה, אבל אני עושה את זה גם. גלנצ'ות זה נחשב סולם. אוקיי, אתם רואים את השחור הזה? רוצים לראות לאן זה לוקח? זה התקפוץ?
שלוש. מה? עיקרון, אכן זה. בואו נעשה מגלצ'ת מים אחת. איך לדעתכם יותר מגניבה? רוצים נעשה את האבור? הם לא יודעים מה זה אבור. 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 התגלצ'ת. אני מדריגת, אני בשוק. טוב, יאללה, בוא נעשה אבור. זה לפעמים לא עובד לי, כי זה קצת מעט. היי. באבור שלך. יש, אני בתוך האבור. אני מת. וואי. מה קרה שם? טוב, מקווה שנהנתם מהסרטון. ביי.